כן, אני ברכבת ב-4th of Independence Day. אני הולך ממנהטן לטיל מג'רזי בלונג ברנץ', ופשוט אני לומד בעין יעקב. ויש פה סוגיה מאוד קרוב, למעלה מאוד קשה. איזה משל שלא הבנתי אותה, עכשיו אני חושב שאני מבין אותה, אז רציתי רק להקליט את הפירוש על הגמרא. זה במסכת יבמות, דף סמך קימל, וזה בעין יעקב, על מסכת יבמות. כן, כתוב בעין יעקב. כן, כתוב בעין יעקב, רק שנייה, נחפש את המקום. כן. כן, כתוב, ואמר רבי אלעזר, עתירו כל בעלי אומנויות שיעמדו על הקרקע. ואחר כך כתוב, אמר רבי אלעזר, אין לך אומנות אתה מן הקרקע. זה בעין יעקב במסכת יבמות, דף יוד עמוד א', לפי העין יעקב. רבי אלעזר חזיה להי הרעה, תשדה בקרבה לפותה. תרגום, רבי אלעזר ראה איזה אדמה שמונחת על האדמה, ומונח על האדמה קירוב, קירוב לפותה, והקירוב היה מונח לרוחב העלוגה. אמר לי, אז רבי אלעזר דיבר עם הקירוב ואמר, היא תשתה לאורכך, גם אם אנחנו נעמיד אותך לאורכך, כנראה שהקירוב היה מונח על צידו. זה לא משובח, אבל אם אתה מעמיד את הקירוב כשנגיד החלק שלמטה זה נוגע באדמה, ככה זה מונח יותר יפה. הוא אומר, אפילו אם אתה מונח ככה, היא תשתה לאורכך, הפוך היא בעסקת המינה, יותר טוב לעשות עסקים מאשר להיות עוסק באדמה. אז הוא אומר, ויש גמרא שאחר כך הוא אומר, שאין לך אומנות יותר פחותה מאומנות בעלי קרקע. בכל אופן, מה פירוש המשל הזה? שהוא ראה קירוב והוא דיבר עם הקירוב. אז אני חושב שאני מבין, זכיתי להבין את זה. אני חשבתי על זה והתחלתי על זה מפרשים. לא הבנתי עדיין. הקירוב זה משל לשכל. ושהשכל עומד לקירוב. בחזותו הפיזית, כן? והיה פה קירוב מונח לגבי הקרקע. כלומר, היה פה איזה קירוב, כמו של אדם, כל אדם, שהוא היה עושה את כל מהותו, כל מהותו של אותו אדם, לעסוק רק בדברים הפיזיים. כלומר, אין בו שום קדושה, אין בו שום עניין רוחני, עניין שכלי. זה אומר, רבי אלעזר דבר מאוד עמוק. יותר טוב אם אתה ברמה הזאת, אתה לא לומד תורה, אתה לא עוסק במצוות, לא מתקיים מצוות, אבל יש משהו שאתה כן יכול לעשות, להיות בעל אומנות, לא להיות בעל אומנות, לפחות לעסוק בדברי חוכמה, למשל אם אתה פרופסור למתמטיקה, זה בעל אומנות. זה יותר תמיד להיות שקוע רק בדברים פיזיים, או אתה למשל, אתה ספן, ספינה, אז אתה צריך ללמוד איך להיות מלאך ואיך להנהיג את הספינה. אומנות. אז למה, בעצם מה שרבי אלעזר אומר, שזה לא all or nothing, או שחור או לבן. כן, יש עולם אחר, עולם אחר, עולם אחר, עולם אחר, עולם אחר, עולם אחר, זה הכי מוכר שיש. אבל יש שותף, בין התנועות, כבני האדם, ויש בעלי אומנות, שזה המדרגה הכי גבוהה, שהם למדו חוכמה, ועוסקים בחוכמה שלהם. ויש אנשים שלא עושים שום דבר, פשוט עמי הארץ לא יודעים כמה הם בורים, אנשים בורים שאין להם שום שמס של חוכמה. וזה המשל של הקירוב. אומר, הקירוב זה השכל. כשהשכל מונח על הקרקע זה פשוט, אין לזה שום שווי. כשהשכל רק עוסק עניינים פיזיים, רק עוסק בעבירות, רק עוסק באכילה ושתייה ושכרות וסמים ועוד ועוד ועוד, אין לזה שום ערך. אז אנחנו לומר לאותו גוי, לפחות תעשה משהו בחיים שלך, אפילו אם זה אומנות, תעשה משהו בחיים שלך, שתזכה לאיזה חוכמה, שתזכה לאיזה משהו. איך אני נראה לי?